אל תחבק אותו, זה בוגד. זה בוגד, בוגד. בזה שלה, אתה מגבר עכשיו של תלמיד ישראל? וואלה, איזה פוסטר עשו לך? וואי, יפה. ראית את הפוסטר שלו לגמר? איפה אתה? ראית את הפוסטר שלו? אני לא ראיתי לך הרבה זמן. לא ראיתי את הפוסטר, מה זה? עשו שם תמונה, יותר פוטוגנים מזה לא קיים. תפסיק, אני בן 40. אני באמת, כאילו, זה בחיים לא היה. זה לא בעולם, אני חושב שיש מולדוב. זה מולדוב. מה? ציין יאללה, סיבוב אחרון כך ל5 דקות. שים טלפון לשושי. חייב לעשות ספינינג מקרבצים. יש לי שרפון, 7 מטר עונג'י. הייתי שהוא בא לספינינג, עשיתי לנבק. הייתי שרפון את זה. הייתי ככה. ואני אפילו לא שברתי כלום. ממנו ומהאמת. היה איזה תחרות. איזה טורקי לא לחץ יד לישראלי בגרפלינג היום? מי זה הלוחם קוסטה מיננקו בגרפלינג? שפו לי עכשיו, שהיה תחרות גרפלינג ואיזה טורקי. קוסטה מיננקו של גרשקנדר. ניצחתי אותה, לא. את מי? את קוסטה. אז הוא עלה, אבל איזה אליפות עולם יש שם בגלל? תקשיב, הנה עכשיו מהיום, עכשיו זה 17? כן, תקליט לך בחדשות, תקליט מהליגה נרשמה באליפות העולם בגרפלינג, שהתקבלה בוורשה, שזה לוחם נבחרת טורקיה, יוסף פרלס, סיבב משתתף, איפה אתה? קוסטה מיננקו. היום ב-ACC פוליטי. מה, טסת? לא, זה סתם. אליפות עולם ב-ACC. כן, סתם השם. אני חושב שבאופן חריג להדליק מזגן? רק לטקס? לא, לא נדליק מזגן. 3 דקות. מישהו רוצה חגורה אחרת וזה הזמן קצת מסורני, קצת ביטקוין. כמה הבא זה בדצמבר? איזה דקות, בוא? גם חדש. הכל עליך. הייתי מחתף. אני עובד עם אולג. היית יכול לעשות סיבוב אחרון כחלוקה כפולה. אתה יודע שאתם רוצים, אם היית מפסיק. סיבוב האחרון שלנו זה כסגולה, אתם רוצים, זה הכול המלא. יש לי, הבאתי הכל. יש לי את האלה של פרק. יהיה חגיגית כמו את אולג, נשים את החגיגית. רואה את הפרעה, אני חייב לבוא לא גיא עושה עם ניתוח. זה יכול למה לחצי. כל היום שיפוצים בדירה חדשים. אתה תגלה שהשיפוצים עובדים. נפל לי פס מהחגורה. היקום לא רוצה שאני... אני לא רוצה כאן רוצה אני אעניק לך אצלי בבתים. אתה יכול לקחת גם את הפס הזה. כולם פס אחד. כולם פס אחד בשחורה, מה זה? 15 שנה. ג'יצו ירד.
zobacz. Wyszło, רואים אבל את הזה, אתה לא מבין את זה נפל, אני לא דורש אותו. זה יכול ליפול בעיה, לא יודע, אנחנו עושים הנקת דקות, ואז אנחנו צנועה וחגיגית. אחרי זה ממשיכים רק על גרפלינג, או לפיצוצים, קצת גרפלינג. מה הקשר כל שתי מיני? מה? מה הקשר? היה תחרות ADCC בפולין, ואיש טורקי לא עלה לפודיום, כפוסט הילי בא עם בגיל ישראל. וואו, איזה תקרית כבר אישה, וואו. המשטרה שלחתי לישקה, שכחתי את זה לכל הארץ בגרם. ככה זה מופיע בישראל היום. וואו, איזה מרעיש. כמה שניות. עולק, זה הזמן להתייפות, לנקות, שתראה טוב בצילומים. רק כי גם יעשה לך קוביות במצח, אין בעיה, אתה יכול לבוא גם מה שאתה רוצה. רק יעלות. או שהוא שואל אם אנחנו עושים אימון השעון. אנחנו נקרא משהו. אמרתי לו, זה שיעור כי אני לא יכול. לומד? שלישי רביעי? שומע אנשים 7 שניות? טוב, בוא נגומר שלא יכול להיות שלישי רביעי. רביעי שישי. שישי יכול להיות. רביעי שישי. שישי? רביעי ושישי? לא, טוב חבר'ה, תעשו שורה, רק תתפוס לצורה. חבר'ה, בוא, לפי הדקות, לא לקטר, הבא תעשה. רק לככה? לב לא הגיע, עולג, לב לא הגיע, לב לא הגיע. זה אומר שהשחורות לא חודות. חבר'ה, התכנסנו לתת כולם כולם. אז המצב של כולם? קיבלת את כולם מזמן. לא נחביר במילים, נתחרר הכל ב-MMA, אני פייטמן, ניצח. לא סופסת. במכון, כן. לא במכון, וזה, אבל באמת קפיצה עצומה בג'יוג'יצו. זה רק ג'יוג'יצו. אתה יכול להיות חגורה לפניו בגוף UFC לצורך העניין. זה מראה לי בג'יוג'יצו. אני אומר, עולה כבר אנחנו עובדים, הוא מראה לי דברים, אני לומד ממנו. הסלולה זה בגלל יכולים לפני. אני 8 שנים כולה 8 שנים עושים. תמיד יכול להיות יותר גרוע. בסדר? מי מגיע באיחור? זה לב עובד? אוקיי, פשוט. אז